ולכן בן אדם שמתאבד ומתאבד, מאבד עצמו לדעת, שחס ושלום הוא יתייאש. למה הוא יתייאש? הוא יתייאש גם מעצמו, והוא יתייאש מהקדוש ברוך הוא לחשוב שברו עולם לא יכול לסדר את מה שיש לו. וזו הכפירה הגדולה ביותר. מקומו בבית העלמין מחוץ לעם ישראל. ליד. למה? כי זה המחשבה והכפירה הגדולה ביותר. ברו עולם יש לו ערך אפיים, אומר רש"י בגמרא, מעריך אפו לרשעים שיודע בהם שיחזרו בתשובה. אפילו שהוא רשע, אפילו שהוא חוטא, אפילו שהוא נופל, אפילו שהוא באותו רגע, באותו שנייה, בתומה קשה ביותר. האם הוא מת או חי? הוא חי. תמיד אנשים שמתקשרים אליי כבר 15 שנה מדברים איתי ואומרים לי שהם רוצים להתאבד חס ושלום מהניסיונות הקשים ביותר שיש להם, גם בחיים וגם מבחינה רוחנית בשמירת הברית. ואני אומר להם, תחשבו, מחשבה מאוד פשוטה, אם בורא עולם משאיר אתכם בחיים, זה לא אומר משהו פשוט מאוד, שבורא עולם מאמין בך והוא יודע שיש לך עוד סיכוי ועוד צ'אנס לחזור בתשובה? הרי זה היגיון פשוט. כמה אנשים מתים בשנה? מיליונים. בכל העולם כולו. מי לחיים, מי למוות, מי לה... הכל נגזר בראש השנה. ואתה עדיין חי. אז למה אתה חי? למה אתה חי? מה יש? בורא עולם יש לו בעיה? אדם יכול לעמוד בתחנת אוטובוס, בום, נכנס באוטו. בטעות, במקרה, בלה בלה בלה, כל מיני סיפורים, הברקסים והגז. הכל, הכל בראש השנה נכתב. אז אם בורא עולם עדיין משאיר אותך, זה לא אומר משהו מאוד פשוט שהוא מאמין בך שאתה יכול להשתנות ולחזור בתשובה. זה לא אומר שהוא מאמין בך שאתה יכולה להשתנות ולחזור בתשובה, בוודאי שכן. את זה המלאק משכיח מהנקודה היהודית שבך. את זה המלאק לא רוצה שתדע. ויזנב בך כל הנחשלים אחריך ואתה עייף ויגיע ולא ירא אלוקים. אומר לך, מה פתאום הפילו אותך, לא רוצים שתחזור בתשובה. לא מאמינים בך, תראה איפה הגעת, לאיזה תומה. תתייאש. זה המלאק. המלאק בעצם רוצה להרוס את התיקון עולם במלכות שידע שאומר רבנו חיים ויטל והארי הקדוש והזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי שכל תיקון עולם במלכות שידע תלוי בזה שהנשמות יחזרו בגלגול לעולם הזה ויהיו באותו תומה, באותו קליפה ויחזרו כמו שאומר רבנו חיים ויטל בשער הגלגולים הקדמה ג' שהנשמות שוקות בקליפה כבראשונה כמו בגלגולים הקודמים שלהם ופתאום הם מתחילים לצאת משם ולא מתייאשים, הם מתחילים לשמור על הברית. באותו זמן, באותו רגע, העולם מגיע לתיקון עולם במלכות שדי. אבל המלאק רוצה שאנשים יתייאשו. נפלת בברית, בזרע לבטלה, במשקיעה ובאסורים, יחטאת את הגברים, אין לך תקנה, אין לך תקנה. באותו רגע מה הוא עושה? הוא הורס בעצם את כל הגאולה. כי הגאולה תלויה בזה שמה? שאנחנו נהיה שם, נשקע שם. ואף על פי שזה יהיה לידינו, לא ניגע בזה, ונפסיק, ונערר בתשובה, ונפקה להקדוש ברוך הוא, ונתחנן אליו להקדוש ברוך הוא, מדמעות שליש, ונראה לו כמה אנחנו אוהבים אותו אף על פי שנפלנו. זה הפעולות האלו, המחשבות האלו, והלב שהאדם נותן להקדוש ברוך הוא, זה כל הגאולה של עם ישראל. ולכן אין כיסו של הקדוש ברוך הוא שלם, ואין שמו של הקדוש ברוך הוא שלם, עד שימחה המלאק מן העולם, עד שאדם יבין שאסור לו להתייאש, ואסור לו לתת לעמלק לקרר אותו, ואף על פי שהוא נפל, ואף על פי שנפלנו, אסור לנו להתייאש לעולם.